בוא לא נלקה את עצמנו פעמיים. אנחנו צריכים להתמודד עם התופעה ולא לחפש סיבות למה אנחנו אשמים. השנאה לישראל, לעם ישראל, לעם היהודי קיימת לצערי הרב אלפי שנים. היא כל פעם לובשת צורות אחרות. מהרסייך ומחרבייך ממך יצאו. ולא צריך לחפש סיבות כל הזמן למה אנחנו אשמים, ואם אנחנו נעשה כך, יצאנו מלבנון עד הסנטימטר האחרון, ובנינו שם את האויב הכי גדול, את החיזבאללה. יצאנו מעזה עד הסנטימטר האחרון, ואנחנו חוטפים מהחמאס. לא צריך כל הזמן לחפש את הסיבות למה אנחנו אשמים. צריך לדעת להתגונן ולהגיד, אנחנו היחידים פה באזור שמקיימים דמוקרטיה מודרנית, מערבית, עם כל זכויות האזרח שיכול להיות, לעומת כל מה שקורה באזור, וללכת עם זה באומץ ולא כל הזמן נצדק למה אנחנו אשמים. יש אנשים שמחזיקים או באזרחות ישראלית או בתושבות ישראלית, כמו עומר ברגותי מראשי תנועת ה-BDS, כמו עזמי בשארה, חבר הכנסת שנמלט לחוץ לארץ. ואני רוצה לשאול אותך, אתה כשר פנים, יש לך סמכות, אתה יכול לעשות משהו נגד אותם אנשים שפועלים בצורה כזאת נגד מדינת ישראל? כל הנושא של שלילת אזרחות או שלילת תושבות קבע היא דבר שלא משתמשים בו כמעט, כיוון שזה באמת פגיעה בזכויות האזרח, זה הדבר האחרון שאתה עושה בחבילה של הצעדים שאתה עושה נלחם. עשיתי את זה לפני כמה חודשים על כמה מחבלים מתושבי מזרח ירושלים ושללתי להם את התושבות קבע שלהם. אני אגלה לך שבימים האחרונים מונח על שולחני ואני דן בזה ו... אפילו נוטה לכיוון, התברר לי, תראה כמה אנחנו מדינה של זכויות אזרח. עומר ברגותי, שהוא אחד מראשי ה-BDS הזה, שנלחם בישראל, בכל העולם, בצורה הכי קשה שיכולה להיות. הוא לא אזרח ישראלי. הוא נולד בקטר, התחתן עם ישראלית מעכו ב-91, והוא קיבל תושבות קבע ב-94, על סמך זה שמרכז חייו בישראל, והנה מתברר שזה לא נכון. ויש מונח לפני מידע וחומרים אחרים, שהוא מרכז חייו ברמאללה, והוא משתמש באזרחות, בתושבות הקבע שלו, יוצא ונכנס בכל העולם, ופועל נגד ישראל בצורה הכי קשה, והכי, אני אומר, הכי לא... זה זכויות של אזרח שנתנו לו, הוא ניצל את המדינה הנאורה הזאת שקוראים לה מדינת ישראל, והופך אותנו למדינה הכי גרועה שיש בעולם. אז אתה מספר כאן שהסנקציה שאתה כרגע בוחן, שוקל, פועל, זה בעצם לשלול את תושבות הקבע שהוא קיבל. אני עוד לא החלטתי שם, אבל אני לא פוסל את האפשרות הזו. אנחנו לא ניתן את הלחי השנייה למי שמכה אותנו. אני רוצה להזמין בבקשה את שר התחבורה ושר המודיעין, ישראל כץ, בבקשה. האם יש בכלל קשר בין תפקידך כשר המודיעין לבין המאבק שישראל מנהלת כבר שנים בתופעת ה-BDS, בתופעת החרמות נגד מדינת ישראל? בהחלט כן, מנהלת וחייבת וצריכה לנהל. ישראל חייבת לבצע סיכול אזרחי ממוקד במנהיגות ומול פעילי ה-BDS. מה זה סיכול? באמצעות הפעלת היכולות המודיעיניות הגבוהות שעומדות לרשותנו, באמצעות גופי המודיעין שלנו. מדובר כאן בארגון שהוא שם לו מטרה לקעקע את קיומה של מדינת ישראל. לא מדובר כאן בוויכוח פוליטי שהוא לגיטימי לחלוטין, או ביקורת על מדיניות ישראל כזו או אחרת, זה גם דבר לגיטימי, ואנחנו יודעים להתמודד איתו בעולם הדמוקרטי. מדובר כאן במטרה ברורה שעוטפים אותה בכל מיני עטיפות, אבל המטרה היא לקעקע את קיומה של מדינת ישראל. אין ספק, ואני אומר את זה גם כאיש מודיעין ובכלל, שלא מעטים מבין מנהיגי ה-BDS מקיימים קשרים, קשרים כספיים, קשרים ארגוניים, קשרים אחרים, עם גורמים עוינים למדינת ישראל, ותפקידנו, באמצעות הפעלת המודיעין, לחשוף את הקשרים האלה, וגם להביא אותם לידיעת הגורמים הרלוונטיים וגם לידיעת הציבורים השונים במדינות שונות. אתה אומר סיכול אזרחים ממוקד למנהיגות ה-BDS. זה משהו שבפועל היום משרד המודיעין מטפל בו? עושה משהו? משרד המודיעין הוא חלק ומלווה את מערכת המודיעין של מדינת ישראל. ברור שאנחנו לא נפרט, אבל ברור גם שיש פעילות מהסוג הזה שמתקיימת במקומות שונים. תן לנו דוגמה בבקשה. גם בשיתופי פעולה. מול גופי מודיעין בעולם, וגם באופן ייחודי, הכל בהתאם לחוקים ולחוק הבינלאומי כמובן, שאין לי ספק שהרבה מהפעילים האלה פועלים בניגוד לחוק, כולל במדינות שהם נמצאים בהם, והם פועלים באופן לא חוקי נגד מדינת ישראל, עם ארגונים כאלה. ומנהיגים כאלה עומדים בקשר עם ארגוני טרור שפועלים נגד המדינה. הם בזה מבחינתנו עוברים על החוק, גם שלנו וגם של רבות מהמדינות בעולם, ותפקידנו לחשוף את זה בדרכים מודיעיניות ולקעקע את הדבר הזה. הזכיר שר הפנים את עומר ברגותי מראשי ה-BDS, הוא יעד מבחינת ישראל ומבחינת המשרד המודיעין שאתה ממונה עליו? שמה הוא עשה? הוא יעד מבחינת ישראל או מבחינת משרד המודיעין שאתה ממונה עליו? אנחנו לא מדברים כאן על מאבק צבאי. לא, אמרת סיכול אזרחי ממוקד. סיכול אזרחי ממוקד זה לחשוף את אותם פעילים, את אותם אנשים, את אותה מערכת, אותם מנגנונים ואת הקשר שלהם לאותם ארגונים שהם חצו כבר את סף הפעילות הצבאית והטרוריסטית, ובהחלט באמצעות החשיפה הזאת גם לדעת לפעול נגדם, לבודד אותם, גם להעביר מידע לאותם גורמים מודיעיניים בעולם וגורמים אחרים. אנחנו מדינה יהודית דמוקרטית שמקפידה על כך שהיא תהיה מקום המושב והמולדת של כל היהודים בעולם, עם זכויות שוות לחלוטין לכל אזרח במדינת ישראל, והיא דמוקרטית. וזה החטא היחידי שלנו,